עכשיו היו אצלי במשרד זוג הורים עם ילד. איזה חרדות, איזה פחדים, איזה בלבולים. דבר עם עצמו. הילד הורים לא יודעים את נפשם. דיברתי איתו, אתם לא מבינים מה הוא מדבר איתי. זה לא להאמין. אני אומר לו, ילד חכם מאוד. אני אומר לו, אתה יודע שאתה ילד מאוד חכם? הוא מתחיל לדון איתי מה יהיה אחרי תחיית המתים, ואם הוא פתאום יהפך למשהו אחר, ופה ושם. אני רוצה להגיד לי, למה אתה חושב על כל הדברים הללו? אתה משחק הרבה באינטרנט, נכון? חבר'ה, דופקים לילדים את השכל. אתם לא מבינים מה הם רואים, איזה זוועות. ואחר כך מנסים לבזבז את כל כספם כדי לתקן משהו אולי. אם יש סיכוי, אם לא נשרף איזה פיוז רציני במוח. מה הולך איתנו? רבותיי, אתם לא מבינים, זה. והוא יושב לידי והוא מחזיק את היד שלו ככה, והוא עושה ככה. אני אומר לו, תראה, תראה עד כמה אתה מכור, אתה אפילו על האצבעות, אומר לי, כן. מה אני אגיד לכם? אנחנו שבועים בידיים של הסדרה האחרה ברמות ש... איך הגמרא אומרת? כל באיה לא ישובון. מה מוסרת עמוד הזרה? על הפסוק, כל באיה לא ישובון, לא ישיגו אורחות חיים. רבותיי, לא ישובון. הגמרא אומרת שזו עבודה זרה, או עריות. אבי כתובה. אומרת, הוא נדבק, איך תוציא אותו? וואו, זה צרה צרורה, מה אני אגיד לכם? זה, אנחנו רואים אנשים מסוממים, ואנחנו נבלים, או שתיינים, מכורים לטיפה, מרה מה שנקרא אלכוהוליסטים, או אנשים מכורים לאימורים. תדעו לכם, ההתמכרות לא פחות קשה, גם בר מינן ב... בשאר הדברים. אם זה האינטרנט, ששם יש את כל הגיהנום של העריות, וכן על זה הדרך. זה אב יקבע. זה קשור, קשורה בו ככלב. ומנסה להשתחרר ו... צריך מלחמת עולם. יעקב אבינו בא לעזרתם של אותם אלה שיהיו בתור שלנו. יעקב מלשון עקב, עקבת עד המשיכה, הוא בא לעזור להם. אני לא משאיר אתכם מאחור. אני בא.